טוב. מבחן 2016. מה? קיבלנו שער לוגים ממשפחת TTL. וסעיף א', העתק למחברת את הטבלה, ציין מי מהטרנזיסטורים נמצא באון רוויה ומי נמצא באוף קיטאון. אז פה אנחנו מכניסים את הכניסות, פה הכניסות שלנו, וראינו לפי הטבלה שיש לנו 4 כניסות, 0,0, 0,1, 1,0 ו-1,1. הטרנזיסטור הזה יש לו שני אמיטרים. עכשיו, איך הוא מתפקד? הוא אומר ככה, אם לפחות אחת מהכניסות האלה באפס, אז כל הכניסה הזאת מוגדרת כאפס. כאילו זה שער אנד. זאת אומרת, נניח ככה, מתחילים מהמצב הראשון. הכנסנו אפס ואפס. אמרנו, אם לפחות אחת מהכניסות באפס, אז כל הדבר הזה נחשב כאפס. פה נמצא הבסיס של הטרנזיסטור, פה הקולקטור שלו, פה האמיטר. טרנזיסטור Q2 זה הבסיס שלו, זה הקולקטור, זה האמיטר. טרנזיסטור Q3 זה הבסיס שלו, זה הקולקטור, זה האמיטר. טוב, מה אנחנו רואים? עכשיו איך יודעים אם טרנזיסטור נמצא ב-on או off? בעצם רק האם זורם זרם לתוך הבסיס שלו. זה הבסיס. פה אנחנו רואים שיש 5 וולט שמחובר קבוע לבסיס, זאת אומרת הטרנזיסטור Q1 הוא תמיד פעיל כי תמיד נכנס זרם עליו. אם חיברנו 5 וולט לבסיס, זאת אומרת תמיד זורם זרם ל-Q1. אז אפשר לרשום ש-Q1, לא שאלו פה בעצם על Q1, אז אין צורך לרשום. בעיקרון הוא פעיל. עכשיו, אם יש פה 5 וולט ויש פה 0, אז לאן הזרמים זורמים? הזרמים זורמים בצורה הזאת. ככה הם רוצים לזרום. מה זה אומר לגבי Q2? Q2 זה אומר, אם אנחנו לא מזרימים זרם אל הכניסה שלו, אל הבסיס שלו, סימן שהוא בכיתרון, הוא אוף. רק אם נצליח להכניס זרם אליו ולא ממנו, רק אז אנחנו בעצם נקבע שהוא באון. כרגע מה קורה? כל הזרמים רוצים לזרום לאפס הזה שיש פה, לאחד מהם, לא משנה למי, זאת אומרת, זה זורם לפה. אז Q2 הוא בכיתאון, off, כי לא מצליחים להכניס זרם אליו. אז Q2 אפשר לרשום שהוא ב-off. האמת, אפשר כבר למלא גם את שתי השורות האלה, למה? אמרנו מההתחלה שאם לפחות אחת מהכניסות באפס, אז גם אם נכניס 0,1 וגם אם נכניס 1,0, אם לפחות אחת מהם 0, כל זה נחשב כ-0, ואם יש פה 0, אז עוד הפעם הזרם רוצה לזרום לפה. וזה אומר שאנחנו לא מצליחים להכניס לטרנזיסטור Q2 זרם, אז הוא בכיתאון. הוא לא פעיל בשלושת המצבים האלה. מה זה אומר שטרנזיסטור הוא בכיתאון? מה שאומר שכשהוא בכיתאון, הוא פשוט עושה נתק בין הקולקטור שלו, בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת. פשוט עושה נתק, כאילו כל זה פשוט נמחק. אין חיבור בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת. ועכשיו, אם אין פה שום חיבור, מה זה אומר? האם מצליחים להכניס זרם לבסיס של Q3? התשובה היא לא. כי יש פה סתם חוט שמחובר לאדמה, אז לא מצליחים להכניס זרם ל-Q3, זאת אומרת שגם הוא לא פעיל. אז בשלושת המצבים האלה הוא לא פעיל. אמרנו מה זה לא פעיל? זה אומר שיש נתק מוחלט בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת. ואז מה יהיה המוצא? אם שמנו פה 5 וולט ולא זורם זרם, אם לא זורם זרם, מתי לא זורם זרם? לא זורם זרם כאשר אין הפרש פוטנציאלים, זאת אומרת גם פה חייב להיות 5 וולט. אז ה-V-out שלנו כרגע נחשב כאחד לוגי. מה יקרה אם נכניס 1 ו-1? האחד לוגי זה כאילו הכנסנו 5 וולט. אמרנו יש פה
פעולה שזה כמו שער אנד. זאת אומרת, מה קורה בשער אנד? 1 כפול 1 זה פשוט מוציא 1. אז כל זה פשוט נחשב כרגע ל-1 לוגי, שזה 5 וולט. עכשיו, יש לנו בצד הזה 5 וולט, ויש בצד הזה 5 וולט, ומה יקרה? אם אנחנו נתחיל לאסוף מתחים מהאדמה עד לנקודה הזאת, איך נעשה את זה? אני נלך פה מהמסלול הזה. מה יש מפה לפה בכל טרנזיסטור בין הבסיס לאמיטר שלו? יש לנו מתח שהוא נתון פה כ-0.7. זאת אומרת, מפה לפה עלינו ב-0.7 וולט. מה קורה מפה לפה? זה עוד VBE, זאת אומרת עוד 0.7, אז ביחד כבר עלינו 1.4 וולט. שזה רוצים להגיע למקום הנמוך, ופה יש 1.4, סימן שהם רוצים להגיע לפה מפוטנציאל גבוה לפוטנציאל נמוך. מה זה אומר לגבי Q2? הצלחנו להזרים לבסיס שלו זרם, זה אומר שהוא פעיל, on. אז Q2, on. Q3. עכשיו, אם הצלחנו להכניס אותו לרוויה, מה זה אומר? זה אומר שהוא יצר פה חיבור בין הקולקטור לאמיטר. כרגע לא משנה כמה מתח פה, אבל אם יש חיבור, זאת אומרת שגם הזרם הזה והזרם הזה ביחד הולכים לפה. והזרם הזה, מה יקרה לו פה? חלק יזרום לפה, חלק יזרום למטה. זאת אומרת, Q3, אנחנו רואים שגם אליו נכנס זרם לבסיס שלו, אז גם Q3 הוא יהיה פעיל, on. אם הצלחנו לפרוץ אותו, הצלחנו לחבר בין שתי הנקודות האלה. אם הצלחנו לחבר בין שתי הנקודות האלה, אנחנו כרגע לא נוכיח את זה, אבל Q3 יהיה ברוויה. מה זה אומר שהוא ברוויה? זה אומר שבין הקולקטור לאמיטר יש מתח VCE, SAT, VCE saturation של רוויה שהוא 0.3 וולט. אז בנקודה הזאת נוצר מקור מתח קטן של 0.3 וולט. עכשיו, מה יהיה ה-Vout? מה יהיה המוצר? המוצר זה הרי הנקודה הזאת. אנחנו מודדים אותה ביחס, תמיד מאותה הנקודה, ביחס לאדמה. אז מה יש מפה עד לאדמה? יש פה את ה-0.3 וולט, זאת אומרת ה-Vout שלנו כרגע 0.3 וולט, שזה נחשב כ-0 לוגי. נשלים רק את זה. סיימנו את הסעיף הראשון. עכשיו, סעיף ב. חשב את זרם הבסיס של Q3 כאשר A ו-B שווים ל-1,1. רוצים לחשב את זרם הבסיס, את הזרם הזה, כאשר מכניסים פה 1 ו-1. כמו שאמרנו, 1 ו-1, הזרמים זורמים לכיוון הזה, לפה, כלפי מטה. בואו נבדוק שוב מה עם המתחים. אמרנו מפה לפה יש 0.7, מפה לפה יש עוד 0.7, מפה לפה זה הרי הבסיס וזה הקולקטור, זה VBC בעצם. נבדוק בנתונים כמה זה VBC. VBC גם הוא 0.7, זאת אומרת פה אנחנו עולים בעוד 0.7, אז 0.7 ועוד 0.7 ועוד 0.7, אנחנו פה ב-2.1 וולט. עכשיו אפשר לחשב את הזרם על נגד R1. R1. איך נחשב אותו? הפרש פוטנציאל. עם המתח פה, פחות המתח פה, נחלק לנגד, שזה 5 וולט, פחות, ממה היה המורכב ה-2.1? מ-VBC של טרנזיסטור Q1. ומ-VBE של Q2 ו-VBE של Q3. כל זה לחלק לנגד, שזה R1. אז יוצא לנו ש-IR1 שווה 5 פחות 2.1 חלקי 4 קילו. יצא IR1 725 מיקרו אמפר. ראינו שהבסיס
ממשיך לזרום ככה, אבל פה האמיטר זורם הפוך, ועכשיו שני אלה הולכים לפה. בעצם I קולקטור מורכב מ-I אמיטר ו-I בסיס. אז נרשום ש-I קולקטור מורכב מ-I אמיטר ועוד I בסיס. מה זה I אמיטר? I אמיטר הוא בעצם, הוא החליף, ה-I אמיטר החליף את התפקיד שלו עם ה-I קולקטור. בדרך כלל ידוע ש-IC שווה לבטא IB. הפעם IE שלנו זה יהיה בטא IB. רק הבטא פה זה בטא R, בטא רוורס. אנחנו רואים שהבטא רוורס היא 0. מה זה אומר? I אמיטר, 0 כפול לא משנה מה, יוצא 0 אמפר. ועכשיו כשניגש לנוסחה ההיא שהקולקטור מורכב מאמיטר ועוד הבסיס, נראה שהקולקטור פשוט שווה ל-0 ועוד I בסיס. במילים אחרות, קולקטור מקבל את מה שיש בבסיס. והרגע ראינו שמה יש בבסיס זה ה-725 מיקרו שחשבנו מקודם. זאת אומרת IC שווה ל-IB שווה ל-725 מיקרו אמפר. אז אנחנו יודעים שפה בקולקטור נכנס 725 מיקרו אמפר, שזה גם מה? הקולקטור, הזרם הזה, זה בעצם הבסיס של Q2. זה שווה ל-IB של Q2. טרנזיסטור הזה יהיה גם ברוויה, לא נוכיח כרגע למה הוא ברוויה, אבל מה אנחנו יודעים לגבי רוויה? יודעים שבין הקולקטור לאמיטר תמיד יש מקור מתח שהוא VCESAT, שהוא נתון פה כ-0.3. אז פה יש מתח של 0.3. נוכל לחשב את הזרם על I, על נגד R2. שאיך נחשב את זה? זה המתח פה למעלה 5 פחות המתח פה למטה. שאם אוספים את המתחים מהאדמה, ראינו שאוספים מהאדמה, פה עלינו ב-0.7, פה עולים בעוד 0.3, סך הכל המתח פה בנקודה הזאת הוא 1 וולט. אז אנחנו עושים 5 פחות ה-VCESAT פחות ה-VBE3. 5 פחות VCESAT פחות VBE3. כל זה לחלק לנגד R2. וזה שווה 5 פחות VCESAT 0.3 פחות 0.7 חלק ל-1.6 קילו, 2.5 מיליאמפר. אז מצאנו את הזרם, מצאנו שהזרם פה הוא 2.5 מיליאמפר. מצאנו שהזרם פה הוא 725 מיקרואמפר. זה הבסיס של הטרנזיסטור הזה, זה הקולקטור. ופה זה האמיטר. אז ממה האמיטר מורכב? מהבסיס ועוד הקולקטור. אז IE2 מורכב מ-IC2 ועוד IB2, שזה בעצם 2.5 מילי ועוד 725 מיקרו. נעשה 2.57 מיליאמפר. אוקיי, אז מצאנו שפה זורם זרם של 2.57 מיליאמפר. מה קורה לזרם הזה? הזרם הזה מתפצל עכשיו. חלק זורם לבסיס של Q3 וחלק זורם לנגד R3. אז אנחנו יודעים שיש פה התפצלות, שהאמיטר הזה חלק הולך ל-IB3 וחלק הולך ל-IR3. אז נרשום משוואה. IE מורכב מ-IB3 ועוד IR3. IE אנחנו כבר יודעים כמה זה. זה מה שמצאנו פה, 2.57. IB3 זה מה שמחפשים. נשאר לנו את IR3. מה זה הזרם שזורם פה? זרם שזורם פה זה בעצם המתח על הנגד הזה לחלק להתנגדות שלו. ומה המתח על הנגד הזה? הרי אנחנו יודעים שמפה לפה
יש 0.7 וולט, בגלל שזה VBE, זאת אומרת שהנקודה הזאת היא 0.7. אז על הנגד הזה, אם אנחנו רוצים לדעת את הזרם עליו, זה, 0, זה המתח פה, פחות המתח פה, לחלק לנגד. זאת אומרת, זה VBE3 לחלק לנגד R3. זה 2.57 מילי שווה IB3 ועוד 0.7 חלקי 1 קילו. אז יצא לנו 2.57 מילי ועוד 0.7 מילי, זה 2.57 פחות 0.7, שזה 1.87. אז IB3 1.87 מילי אמפר. סיימנו גם את הסעיף השני, מצאנו את הזרם של Q3 בבסיס. סעיף שלישי, אתם רוצים להזרים זרם דרך הלד, זרם של 20 מילי. חשב את ערך הנגד R הדרוש לכך, לשם כך. אנחנו רוצים שפה יזרום זרם של 20 מילי. מה הנגד שצריך לשים פה? אנחנו יודעים שמפה לפה יש 0.3 וולט, כי זה VCE sat. אנחנו יודעים שהמתח של הדיודת לד זה 1.5, זאת אומרת אנחנו הופכים אותה למקור מתח שהפוך לכיוון של הזרם. אם הזרם זורם למטה, אז הכיוון שלה יהיה למעלה, ככה. של כמה? של 1.5. אז מה יהיה ערך הנגד הזה? לפי חוק אום, R שווה V לחלק ל-I. מה המתח של הנגד? זה המתח פה, פחות המתח פה. מה המתח פה? זה 1.5. בעצם מגיעים עד לאדמה, אוספים את כל המתחים עד לאדמה. זה 1.5 ועוד 0.3. 5 פחות 1.5, שזה המתח על הנגד, פחות ה-0.3, לחלק לזרם. אמרו שרוצים זרם של 20 מילי. אז יצא 160 אום. סיימנו את התרגיל.